ביקשנו מכל אחד מהמומחים כאן לגעת בתחום מסוים, ואני אנסה לתת זמן לשאלה או שתיים. אני רוצה להתחיל דווקא ממי שלא הרצו ולא שמענו את דבריהם, ולתת להם את זכות הדיבור ראשונים. נתחיל בדוקטור ארז יעקבי. ארז הוא פסיכולוג ויועץ ארגוני, הוא חוקר ומרצה בכיר בקריה האקדמית אונו, והוא ממחברי הספר Clear Instinct. ארז ידבר על הקשר בין דפוסי ההיקשרות והתפקוד שלנו במקום העבודה. הורות מרעילה מאוד משפיעה על דפוסי ההיקשרות שלנו. רק לטובת מי שלא מכיר את תיאוריות ההיקשרות, זו תיאוריה בפסיכולוגיה התפתחותית שפותחה על ידי פסיכולוג בריטי שנקרא ג'ון בולבי, והיא מבוססת על ההנחה שמרגע לידתנו יש בנו צורך מולד, בסיסי, חזק, להיקשר לדמות המטפלת, לפחות למטפל מרכזי אחד. ודפוסי היקשרות שיכולים לנוע בין היקשרות בטוחה לחרדה לנמנעת, מאוד משפיעים על כל מערכות היחסים שאנחנו נדע ליצור אחר כך בהמשך חיינו. אחת מערכות היחסים המרכזיות היא מערכות היחסים שאנחנו מצליחים ליצור במקומות העבודה שלנו כעובדים, ובשלבים מאוחרים יותר אולי כמנהלים, מי שמאיתנו מגיע. והיינו שמחים לשמוע את ארז לגבי הממצאים של המחקרים שלו ביחס לקשר בין צורת ההיקשרות בינקות והתפקוד שלך במקום העבודה. בכיף, אורלי, תודה רבה. באמת זה יום מקסים, ואני מאוד מאוד שמח להיות פה ולשמוע את ההרצאות המרתקות ככה של כולם. אני רוצה לדבר על מגוון היבטים לא רק שקשורים לעולם העבודה, או לעשות חיבור בין עולם העבודה ותורת ההתקשרות לבין בבית המשפחה ויחסים מרעילים, ולהסתכל על זה מזווית של תיאוריית ההתקשרות, שכמו שאורלי אמרה, זה תיאוריה גישה פסיכולוגית פסיכודינמית אבולוציונית. ואחד מהדברים, דרך אגב, שמאוד מאוד נגעו לי ככה ברעיון שהיה עכשיו עם גליה, זה האמירה של גליה שהיא רוצה לעלות על הר גבוה. מה? נועה אמרה את זה. גזלייטינג. זה לא קרה, באמת, טוב. המחיקון. גליה אמרה שהיא רוצה לעמוד על הר גבוה. נועה נתנה דוגמה מ... באמת? אוקיי. זה מדבר על אפקט אחר בפסיכולוגיה קוגניטיבית שנדבר עליו בהזדמנות אחרת. על השלכות והדחקות וכל מיני דברים. אבל בגדול, לעמוד על הר גבוה ולצעוק, זה אני, אני חושב שיש לזה משהו מאוד מאוד חזק. המטאפורה הזאת היא מדהימה, והיא מחברת אותנו בעצם לרצון שלנו בעצם לפגוש את האני האמיתי שלנו, את האני הפנימי שלנו, למרות כל האירועים הקשים שחווינו במהלך חיינו, כל אחד, שוב, אם זה במשפחה הגרעינית, במה שאנחנו מדברים פה היום, ואם זה בכלל. ואחד מהדברים שמאוד מאוד נגעו לי ככה במה שאנשים ככה סיפרו, זה בעצם את העיבוד של הבסיס הבטוח שלנו, שזה אחד המושגים הבסיסיים שהגה ג'ון בולבי. ובולבי בעצם אומר שלכל אחד מאיתנו יש צורך פנימי בסיסי מולד לקשר, ורואים את זה בתינוקות שרק נולדים, שבלי להיות בקשר עם הדמות המטפלת העיקרית, המיין קרגיבר, רוב הפעמים זה אמא ואבא, הוא לא ישרוד. וכנראה שמבחינה אבולוציונית הנפש שלנו בנתה לנו איזשהו מבנה פנימי של צורך בקשר על ידי תקשורת, שבעצם נועדה לספק לנו את אותו בסיס בטוח, שאם נפנים בסיס בטוח, זה יאפשר לנו לגדול, לצמוח, להתפתח. מאמר שכתבתי ביחד עם פרופסור ירון זליכה וגיל אבני מלך,
אנחנו מדברים שם בעצם על יזמות ותיאוריית ההתקשרות, ואנשים שהם יזמים, שהם בעצם יוצאים קדימה ופנויים רגשית ליזום, להתנסות, ליפול ולקום, ליצור, בדיוק, היא תכונה מאוד חשובה, ואני חושב שבחוויה של התעללות, אתה בעצם מאבד בקשר הזוגי שלך, המשמעותי שלך, את אותה תחושה של בסיס בטוח. ומחקרים יותר מאוחרים, למרות שהטענה המרכזית, לפחות בתחילת הדרך של בולבי, בעצם זה שיש לנו בעצם איזה מבנה פנימי שנבנה בראשית חיינו ושמלווה אותנו, אותו צורך בסיסי, from the cradle to the grave, מהריסה ועד הקבר, נמצא שבמחקרים מאוחרים יותר אפשר לתפעל את אותה סכמה של התקשרות, ועל ידי כך לתקן לפחות במעט את אותה חוויה שלא הופנמה או שנפגעה בתהליך דרמטי באיזשהו טראומה שחווינו במהלך הקשר שלנו, בין אם זה קשר זוגי, בין אם זה בעבודה ודברים נוספים. ומסתבר שכאשר יוצרים תפעול אפילו רגעי, מה שנקרא בפסיכולוגיה פריימינג, של סכמת התקשרות בטוחה, למשל כשמזכירים לאדם את החוויות שלו, כשהוא היה עם מישהו שהיה רגיש לו, היה זמין לו רגשית, תמך בו, ומן הסתם אותה חוויה נעלמת לנו כשאנחנו חווים התעללות, אז בנושא של איך לתקן דברים, איך לחוות דברים בצורה שונה, דובר פה ממש כרגע על נושא של פריימינג, של מסגור האירוע, אז להסתכל ולהחזיר את אותה תחושת ביטחון מבחינה קוגניטיבית, להצליח ולפקס את התחושה של האדם הנפגע בחוויה ולתת לה פרשנות נוספת, פרשנות אחרת, או לקבל את, כמובן את האירוע, אבל להסתכל עליו מזוויות נוספות, לראות שלא אני הנפגע לא בסדר, אלא הפוגע הוא בעצם הדמות שהאחריות מוטלת עליו או עליה. הרבה פעמים אנשים שחווים כזה אירוע, כמו שנאמר פה, לוקחים את זה על עצמם, ואיפה אני טעיתי, איפה הבחירות שלי לא היו בסדר, איפה אני בחרתי להתחתן, כאילו זה אני בחרתי, אז זה גם אחריות שלי, ובעצם כדאי בתהליך של שיקום להסתכל בצורה אחרת, בצורה שמעניקה את אותו בסיס בטוח שנפרם, שנעלם, כדי להתמודד בצורה יותר טובה, להסתכל על זה בצורה של פנים קדימה, כאן ועכשיו, אבל עם הפנים קדימה, בלי לשכוח את החוויות שהיו לנו בעבר. זה מזכיר לי, דרך אגב, עוד דבר, עוד תחום מחקר שאני מתעסק בו, נושא של הדרה חברתית. מה קורה לך כשאתה מרגיש שלא רוצים אותך? ואני חושב שבתהליך גם של התעללות, אתה חווה באיזשהו מקום שאותו אדם ששמחת עליו, שאתה רצית להיות קשור אליו לאורך חייך המשמעותיים, אתה בעצם מאבד את זה. ובמחקר שביצעתי לפני כמה שנים מצאנו שהחוויה הזאת של ההדרה החברתית נחוות ומדווחת באופן שונה על ידי אנשים בעלי סגנון התקשרות שונה. זאת אומרת, אותה אישיות, אותו צורך ראשוני ובסיסי שלנו בקשר, הפרשנות שלנו וה-recovery, ההחלמה מתהליך של חוויה של הדרה חברתית שקורית היום גם במדיה החברתית, ואנשים, ילדים, מבוגרים חווים אותה לצערנו באופן שכיח, גם במשפחות כאשר זה לא מדובר, אז אותה חוויה יכולה להיחוות ולהתאפס בצורה שונה בקרב אנשים עם אישיות שונה, עם סגנון התקשרות שונה. וגם הנושא שדובר פה קודם בשקף, זה הוצג, נושא של חוויית הנטישה, אותו פחד שיש לנו לזה שלא
ירצו אותנו, שאולי ננטה, שהוא פחד בסיסי שקיים יותר בעלי, אצל אנשים שפיתחו חוויה של התקשרות חרדה, הוא מאוד מאוד חשוב לזכור ולטפל. והדבר האחרון שאני רוצה לציין, קשור למנהיגות. באמת, כמו שאורלי אמרה, אני אחד ממחברי הספר Killer Instinct, שעוסק בכלל בהנחיות וג'וב גייד לראשי ממשלות, איך להיות ראש ממשלה ונשיא. הוא יצא, כן, הוא יצא בעברית ב-2018, ועכשיו הוא... ותרגום באנגלית, כן. פשוט ארבע מערכות הבחירות האחרונות דחו את זה. אבל לענייננו, נפוליאון בונפרטה מגדיר מנהיג כסוחר של תקווה. תנסו לחשוב על זה, מה מוכרים לנו בעצם בכל מערכות הבחירות, וכמה בעצם אחד מההיבטים של מנהיגות זה למכור לנו... זהו, אני לא הולך ללוקשים, אני אלך דווקא יותר לכיוון של ה... למסגר תקווה. עכשיו, אני חושב שאנשים שעברו התעללות ואת אותה חוויה קשה, אני חושב שאחד ההיבטים שיכולים קצת לרפות או לשכך את אותו כאב, זה באמת אותה תקווה ואופטימיות שהיא אחד המקורות של מנהיגות בכלל, ומרכיב, אני חושב, מאוד מאוד חיוני במצב קשה כמו שתואר פה. תודה. יש שאלות לארז? לא. יש משהו בממצאים שמצביע על התנהגויות מסוימות של עובד או מעסיק או מנהל בהתאם, שאפשר לזהות אותם בהתאם לדפוסי ההיקשרות? יש מחקרים כאלה? בוודאי. אם אנחנו לוקחים באמת בעולם העבודה, אז הנושא של מנהיגים קריזמטיים, אנשים שבאמת יש להם יותר את אותו כוח לתת את אותה תקווה, את אותה השפעה מאוד מאוד חיובית, אז אנשים שהם הפנימו בסיס התקשרות בטוח, הם האנשים שיותר מזוהים, ויש על זה הרבה מחקרים גם בצבא, על ידי פרופסור מיכה פופר, ואחרים שזיהו שבאמת אדם המנהיג הוא האדם שהאישיות שלו יותר מתאפיינת על ידי סגנון התקשרות בטוח, זה המנהיג הקריזמטי יותר. סגנון של דפוס התקשרות נמנע אנשים שהם יותר מעדיפים לשמור על מרחק בין אישי ואוטונומיה, דרך אגב לאור פגיעות שהם לא קיבלו את זה בילדות, לא כן, כן, בחרו את הסגנון, אלא אחד המקורות היותר בסיסיים זה באמת אותה חוסר זמינות רגשית בשלבי חיינו הראשונים שמשפיע על אותה הפנמה של סגנון התקשרות נמנע, כי אני בעצם מפתח איזשהו שילד, איזשהו מגן בפני פגיעות, אז למה לי להתקרב לאחרים, לבת זוג או למנהל, או זה בסוף אני אפגע, וזה ברור, זה הפנמה בעצם, אז הם מעדיפים לשמור על מרחק בין אישי, הם יהיו יותר מנהיגים כאלה של שופוני ושל מנהיגים מתגמלים, והחרדים שחווים חרדת נטישה שתוארה פה, הם דווקא פחות... מניחה שאפשר לקחת את זה ממנהיגים למנהלים באותו האופן. לגמרי, בהחלט שכן, בהחלט. תודה, ארז. שמחה. לפני שאנחנו ממשיכים, רציתי רק להתייחס לתמונה הזאת שמצאתי לפני הכנס, ולא אמרתי אליה דבר, והיא, אני חיפשתי ממש למי לתת את הקרדיט, כי כל כך התחברתי לתמונה הזאת, כי במשפחות רעילות, השקרים הם המוטיב המרכזי. ואנחנו רואים שהם נמשכים, השקרים, ההסתרות, המניפולציות, גם כשהאדם שהנחיל אותם הוא כבר על ערש דווי, או גם כאשר הוא כבר ממש מבוגר. ואני חושבת שזה משקף בצורה מאוד טובה את זה שברוב המקרים זה יימשך לעד. כן, יש פה עבר בינדורית, נכון. הגעת לבניך. לגמרי. לגמרי, לגמרי, לגמרי. רק הצטערתי שלא הצלחתי למצוא מי היוצר של התמונה הזו. הדבר השני הוא שאני אעביר אתכם רגע לשקף האחרון, מכיוון שניגשו אליי לא מעט אנשים ואמרו שיש להם המון שאלות ורצון להעמיק בחלק מהתחומים, אז אני רק אשים כאן את השקף האחרון, לפני שאני אתן את ההרצאת סיכום שלי עם הממצאים, שתוכלו לצלם אותו, כי יש כאן בעצם את פרטי ההתקשרות של כולנו, את פרטי הקשר, זה מרוב היקשרות, אני כבר
את פרטי את פרטי הקשר זהו ואיך אפשר ליצור קשר עם כל אחד מהדוברים. אוקיי, סליחה, מי שפרסם מעוניין. שאלה לארז, בטח. רק, בטח, בטח. אוקיי, זה קודם כל שאלה מאוד מעניינת באמת, הנושא של מה אנחנו חווים כעם ולהסתכל על זה ברמת מקרו יותר, אני חושב שזה מתחבר גם, אם אנחנו נסתכל על תיאוריית ההתקשרות בנושא הזה, זה מתחבר הרבה יותר גם לחוויות יותר כאילו ראשוניות שלנו, אפילו מבחינה היסטורית של העם היהודי ודברים שאנחנו חווים, שאני גם רואה אותם במובן גם האישי, אבל גם כשאני מסתכל על זה בצורה יותר רחבה, על האופן שבו אנחנו חווים דברים, תופסים דברים, מפרשים דברים לאור היותנו מה שאנחנו וההיסטוריה האישית שלנו. ואני חושב שבחינה פסיכולוגית בהחלט, שוב, ואנחנו רואים את זה בכלל גם לא רק בישראל אלא גם בעולם בצורה יותר רחבה, שיש כל מיני גם מניפולציות שעושים עלינו, כל מיני הבניות שגורמים לנו, לוחצים כאילו על הכפתורים הנכונים כדי לתפעל אותנו. ואחד הדברים שבעצם עושים במערכות בחירות זה לגרום לאנשים לפעולה. זאת אומרת, מערכות בחירות מטרתם להניע אותנו לפעולה, לא לשנות את העמדות שלנו. ולומדים אותם, שוב, קמפיינרים ויועצים אסטרטגיים, ללחוץ על הכפתורים הנכונים כדי להוביל להנאה. החוויות שלנו, מה שאת מספרת, יכולים להיות קטליזטור לכפתורים מסוימים שצריך ללחוץ עליהם. בסדר? שוב, על זה אני מניח שאני עוד הרבה לדבר, אבל אני אתן פה רשות דיבור לחברים אחרים, אני חושבת שזה נושא נפרד. כן, בהחלט. אני אשמח להרחיב על זה אחרי זה באופן אישי. יופי. תודה, ארז. הדוברת הבאה שלנו היא ליזי, ליזי פורט. ליזי היא מנחת הורים ומרצה בקריה האקדמית אונו. היא מלמדת כאן את הקורס ילד משפחה קהילה, ובזכות ליזי נחשפתי לראשונה לכלי שנקרא ג'ינוגרם. הג'ינוגרם זה בעצם כלי שנועד לעזור לנו להכיר יותר טוב את התמונה המשפחתית שלנו, את ההיסטוריה המשפחתית שלנו. זה תצלום על שמאפשר הבנה של דפוסים משפחתיים מורכבים. החקירה הזאת של ההיסטוריה המשפחתית, מעבר לזה שהיא מאפשרת לנו להיחשף לתרבות המשפחתית שבדרך כלל נשארת סמויה, בטח אם אלה לא התנהגויות שהייתה בהם גאווה גדולה, היא בעצם מאפשרת מתוך מודעות לבחור מה אנחנו ניקח איתנו הלאה לדורות הבאים ומה אנחנו נשאיר בתצלום הזה מאחור. הג'ינוגרם מסייע להעלאת מודעות לחלקים שאנחנו פחות מודעים להם, ואנחנו מצליחים להבין באמצעותו מה אנחנו סוחבים איתנו כדי למנוע נזקים עתידיים. ואני חושבת שנשמח לשמוע דוגמאות או קצת הסבר על הכלי. תודה, תודה אורלי. אני ממש ממש מסוקרנת פה מ9:30 בבוקר, אני יושבת על קצה הכיסא, אין פה נושא אחד שלא היה מרתק. אבל הג'ינוגרם, שאני בטוחה שהוא מוכר להרבה מכם, הוא כלי ככה שבאמת משקף או מצייר לנו את כל התופעה הזו של העברה בין דורית, וניתנה לי הזכות הגדולה באמת ללמד סטודנטים בפקולטה לחינוך וחברה פה, לחשוף אותם לכלי הזה באופן מזווית דידקטית, לא מזווית טיפולית, כי זה כלי שעושים בו הרבה שימוש בחדר הטיפולים, אני לא צריכה לספר לכם, אתם המומחים.
אבל בעיניי זו זכות גדולה ככה לחשוף סטודנטים שאולי לא היו נחשפים לזה, בעצם לאפשרות להבין, הקורס הזה שאני מלמדת, או אחד הקורסים שאני מלמדת, נקרא ילד קהילה משפחה, והאפשרות ככה לראות את עצמנו כבני אדם שגדלים בתוך התא המשפחתי, ולראות אותנו כמעגל שנושק לחברה שעברה התעללות, זאת אומרת לראות איך הדברים הם בעצם שכבות, או חשיבה בשכבות, כמו שנאמר פה שמאוד אהבתי. לסטודנט ניתנת האפשרות להיחשף לכלי הזה בכל רמת עומק שהוא בוחר בה. זאת אומרת, הוא למד את הכלי, הוא מחויב ללא ציון, אני כבר אומרת, כי זה באמת לא משהו שאפשר להכריח, אבל הוא ככה מחויב להתנסות בתצלום הזה, וללמוד מה הכלי הזה יכול בעצם להעניק לו. אז ההבנה הבסיסית, לפחות בקורס הזה, היא שאנחנו לא צומחים משום מקום, וכל בן אדם שאנחנו גם נסתכל לו בעיניים, אנחנו צריכים להיות מודעים לזה שהוא סוחב איתו הרבה מאוד דברים שהוא אפילו לא יודע שהוא סוחב איתו, כמו שגם אנחנו סוחבים איתנו. אז אנחנו הולכים עם הסיפור המשפחתי שלנו, וכשאנחנו מציירים ג'ינוגרם, אנחנו מציירים אותו בעצם שלושה דורות אחורה, אנחנו מזהים כל מיני דפוסים חוזרים במשפחה שלנו, אנחנו מזהים תכונות מרכזיות, אנחנו מזהים מערכות יחסים ייחודיות, שככה דברים שקדמו לנו, ואולי קרו הרבה לפני שנולדנו, ואנחנו באמת יכולים ללמוד את עצמנו בצורה מאוד מאוד מעמיקה בזכות הכלי הזה, וגם לפתח איזושהי הבנה שכל אחד מסתובב עם איזשהו נרטיב משפחתי שהוא לא תמיד מודע לו, וזאת בעצם ההזדמנות שלנו גם להכיר יותר טוב את עצמנו, וגם להבין שגם האחר מסתובב עם משהו שהוא לא תמיד מודע לו. אז מכאן אולי אפשר לפתח איזושהי חמלה בסיסית לאחר, כי לא תמיד אנחנו יודעים מה אנחנו, עם מה אנחנו הולכים לכל מקום. אבל אני כן מתחברת לאופטימיות המדהימה שככה השתקפה פה בהרבה מאוד מהשיחות, ואהבתי את המשפט שלך דנית על להקיא את התפוח הרעיל. והזכות הגדולה באמצעות הג'ינוגרם להחליט שמה שהיה הוא לא בהכרח מה שיהיה. זאת אומרת, נכון, זה לא כזה פשוט, ונדרשת לפעמים, נדרש תהליך טיפולי ארוך, אבל זה מתחיל מבחירה, בחירה מתחילה מידיעה. והידיעה הזאת היא הדבר הזה שאנחנו נחשפים אליו במהלך הלימודים, ואז האפשרות לבחור לא להעביר את זה הלאה, האפשרות להקיא את התפוח הזה ולהגיד, אני את הרעל הזה לא מעביר לדורות הבאים, וזו בחירה שמתחילה ברגע אחד. ואני חושבת שאנשים שמגיעים ממשפחות רעילות, קל להם מאוד להבין מה הדפוסים שכדאי לא להעביר אותם הלאה, כי אלה משפחות שמלאות בניתוקים ובסכסוך הירושה, וזה דברים שדווקא מאוד קל לצייר, קשה להחביא אותם. נכון, אז אני אספר ככה בקצרה, סטודנט אחד שניגש אליי ואמר לי, אני לא עושה את העבודה הזאת. אז אמרתי לו, למה? זאת אומרת, כי אין לי שום קשר עם המשפחה שלי. אבא שלי לקח אותי בגיל צעיר, הרחיק אותי מהאחים שלו, כולם עסקו במעשים עברייניים, כולם עסקו בסחר בסמים, אבא שלי פשוט לקח אותי כשהייתי ממש תינוק, והרחיק אותי מהמשפחה, אין לי שום קשר עם המשפחה. לכן אין לי שום אפשרות גם לצייר ג'ינוגרם, אני לא יודע כלום על המשפחה. אז שאלתי אותו אם הוא רוצה לדעת משהו על המשפחה. והוא אמר, אני אחשוב על זה. בסופו של דבר הוא כן חקר טיפה, והוא נרגע קצת לגבי דברים שהוא לא ידע עליהם שום דבר. זאת אומרת שאפשר לעשות את הניתוקים האלה. והרבה פעמים דיברנו כאן על ההרחקה מהרעל. אפשר לעשות ההרחקה, אבל זה לא בלי מחיר. זאת אומרת, יש לזה מחיר לפעמים כשילד לא מבין למה הרחיקו אותו. זאת אומרת, סיפרו לו איזשהו סיפור, אבל הוא לא מבין עד הסוף את העניין הזה. או סטודנטית אחרת שבעצם הייתה טיפה מכורה לאכילה, ולא רצתה לגעת בזה, אבל כשהיא ציירה ג'ינוגרם, היא פתאום הכירה ששלושה דורות אחורה יש לפחות ארבעה אנשים שמכורים למשהו. למשהו, או שזה עבודה, או שזה, לא משנה מה.
אבל היא זיהתה איזשהו דפוס של התמכרות במשפחה, שהיא אמרה, את יודעת מה, אני עכשיו יודעת שזה לא שלי, זה משהו שאני ככה העבירו אליי, ואני יכולה לעצור את זה, ואני מחליטה לעצור את זה, וזה אומץ אדיר, וזה נשמע קצת פשוט, אבל זה לא כזה פשוט, אבל זה אפשרי. תודה. שאלה לליזי? אם לא, אנחנו באמת נעבור הלאה. טוב, נועה, את יצאת למסע ככתבת, כעיתונאית, אחרי פרסום ספרה של גליה עוז, את נתבקשת, ככה בשיחה שעשינו, נתבקשת לערוך כתבה על אלימות במשפחה, ובאמת דיברנו על זה שהבקשה הראשונה הייתה בעצם, עוד לפני שהיא הייתה בשלה, היא דיברה על אלימות שהיא אלימות פיזית, כי זאת האלימות הגלויה, לשם כולנו הולכים. ובכל זאת הצלחת להגיע לכתבה שהיא שונה לגמרי, כתבה שמדברת על אלימות מוסווית, קצת על המסע הזה, קצת על הדרך של איך הצלחת למצוא את האנשים שהסכימו להיחשף, רצו להיחשף, מה הסיפורים ששמעת. אוקיי. אז באמת זה התחיל מזה שקראתי את הספר של גליה, ברגע שבלעתי אותו, ברגע שהוא הגיע אליי מההוצאה, וכתבתי בעקבות זה איזשהו טור על שחיבר בין כמה סיפורים, לא רק של גליה, כמה סיפורים של אלימות במשפחה שיצאו פחות או יותר באותו זמן, והיה סביבם איזשהו דיון ציבורי לבין מי טו. ואחרי שהטור הזה יצא, ביקשו ממני בעיתון לעשות כתבה, זה היה מין כזה טלפון מהמערכת, חייבים לעשות משהו עם הספר של גליה. אמרתי, אוקיי, ומה? כתבה על אלימות במשפחה, על ילדים מוכים. והיה לי ברור שזה לא זה העניין. זאת אומרת שזה חלק מהעניין, אבל זה לא הדבר המהותי. אני חושבת שאנחנו, למרבה השמחה, אלימות כלפי ילדים היא לא דבר חוקי, וזה כבר לא מקובל חברתית. והיה לי ברור שמה שגליה מספרת זה משהו אחר. אבל לא ידעתי להגדיר אותו, לא ידעתי לתת לו שם. אבל מה שזיהיתי בו זה איזושהי עמדה הורית חריגה. וזה משהו שאני חושבת שאי אפשר לתאר אותו כשינוי בסטנדרטים של הורות, שזה הרבה אנשים פירשו את הספר בצורה כזאת ש... טוב, הסטנדרטים השתנו, פעם זה היה מקובל להקות ילדים, וזה היה צורה חינוכית, ומשפחה פטריארכלית, המקום של האבא במשפחה השתנה, וכולי וכולי, ולי היה ברור שזה לא, זה לא, זה לא זה מה שהיא מתארת, ושיש משהו בעמדה הבסיסית ההורית שהיא לא להיות בעד הילד. זאת אומרת שזה הדבר, הנקודה המהותית שם, וזה הדבר שגם קשה מאוד להבין אותו. גם כאימא היה לי קשה להבין אותו, וגם כבת, ואני חושבת שאחת הדרכים להזדהות עם הספר ולהבין אותו, כי הרבה אמרו, זה רק מי שחווה את זה יכול להבין את זה. אבל אני חושבת שגם על דרך השלילה אפשר להבין את זה. זאת אומרת, אפשר להבין על פי זה שאתה לא יכול לדמיין שאת ההורים שלך מתייחסים אליך ככה. אז אפשר להבין שזה משהו לא תקין. וקצת אחרי שהטור שלי התפרסם, כתבה לי פסיכולוגית בשם איילת יוקב, שהיא קראה את הטור, והיא מטפלת בהרבה מטופלים שנפגעו מהורות נרקיסיסטית, וזאת הייתה הפעם הראשונה ששמעתי את המונח הזה, ושהיא רוצה לדבר איתי על זה, והיא אמרה עוד משפט שתפס אותי, שזה לא מוכר כל כך בארץ, גם לא בתחום הטיפול. ומיד תפסתי את הליד הזה והתקשרתי אליה, וזאת הייתה שיחה מרתקת, ומיד לאחריה היה לי ברור שעל זה הכתבה צריכה להיות. וברגע הראשון חשבתי שהאתגר יהיה למצוא מרואיינים, למצוא אנשים שיספרו את הסיפור. סיפורים כאלה. אמרתי, מי עכשיו, איפה אני אמצא כאלה? ומי יסכים לשתף אותי בזה?
ובעצם הדרך שלי להגיע אליהם הייתה בזכות הדיון סביב הספר של גליה. פשוט נכנסתי להרבה מאוד פוסטים בפייסבוק שהיו בהם שרשורים של תגובות על תגובות על תגובות, ובתוך התגובות אפשר היה תמיד למצוא איזו תגובה. זה קרה לי, זה בדיוק מה שקרה אצלי, זאת הילדות שלי. ופשוט פניתי לאנשים בחוצפה קלה. ומה שהיה מדהים לגלות זה כמה קל היה למצוא, בצורה טרגית ממש, היה קל מאוד להגיע למרואיינים, היו פשוט המון, וכשזה לא היה דרך הפייסבוק זה היה פשוט מפה לאוזן אנשים שאני מכירה, שלא ידעתי עליהם שזה היה חלק מהילדות שלהם, או אנשים שמכירים אנשים, ופשוט היה שפע מצער מאוד של אנשים לראיין. הרעיונות עצמם היו מאוד קשים. הסיפורים שרק בעצם קומץ קטן מהם נכנס לתוך הכתבה בסופו של דבר, היו סיפורים מאוד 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 קשים. ועקבתי תוך כדי הכתבה גם אחרי השיח הציבורי שהיה ברשתות ומאמרים שהתפרסמו בעיתונים, הייתי מאוד מאוד נכנסתי לזה. וכמובן שיחות עם מומחים ומומחיות, מודנית, שעזרו לי מאוד להעמיק את ההבנה שלי. והרגשתי שבעצם מה שצריך לעשות זה לדבר על זה ולהסביר את זה. ושזאת העבודה החשובה שחשוב מאוד לעשות אותה, כי אני חושבת שבמיוחד בהקשר של אלימות במשפחה ושל התעמרות והתעללות במשפחה, זה מאוד קל לראות את זה כסכסוך בין שני אנשים. נכון. בין אם זה בין בני זוג ובין אם זה בין הורה וילד, וברגע שהם מבינים את זה כך, אז אי אפשר לתפוס צד. אז זה מין כזה, נשארים מחוץ לדבר הזה ואומרים, זה מילה שלו נגד מילה שלה וכולי. ואני חושבת שכשמעמיקים ומבינים שיש כאן דפוס מאוד מאוד קבוע שחוזר על עצמו, ואת אמרת, אני חושבת על העניין הזה של הם קראו, זה כאילו הם קראו את אותו ספר, זה גם משפט שמאוד חוזר על עצמו, ומאוד ראיתי את זה עם המרואיינים שלי, שכל אחד יש לו ביוגרפיה אחרת לגמרי, והם באו משפחות מאוד שונות, והם טיפוסים שונים, אבל הדפוס, המהות, המבנה העומק של הדבר הוא אותו מבנה בדיוק, כולל ממש זהות במשפטים, וזה מדהים. ואני חושבת שהכירות עם המבנה הזה מאוד מאוד עוזרת לזהות את המקרים האלה, וגם לנהל עליהם דיון הוגן. ואפשר גם לדבר על זה אם תרצו על העניין של איך התקשורת יכולה לעסוק בזה בצורה הוגנת ואתית. זה נושא קצת סבוך, אבל... נכון. אני חושבת שאחרי שראינו את השיעורים, אז זה כנראה לא ממש מפתיע שהצלחת למצוא כל כך הרבה מרואיינים, כי אנחנו מדברים פה על טווח של 8-12%, זה המון. זה המון. ואני באמת חושבת שהרגישות שבה נכתבה הכתבה, והדיוק שבה, והתיאור הכל כך מדויק של התופעה, באמת ראויים לשבח בתור מישהי שזה זר לה. תודה, תודה רבה. דנית. אני רוצה לדבר... אני מקריאה משהו ואתה לא, את יודעת, זה סיכמנו. מה זה? כן, כן, זה על העניין של שאלתי לגבי. את, אבל אני רק שואלת. מה? אוקיי. ככה, האסטרטגיה של הורה נרקסיסט הרבה פעמים היא אסטרטגיה של הפרד ומשול, וברוב המקרים ההתעללות מכוונת כלפי אחד הילדים. אבל גם האחרים לא מגובשים כקבוצה, אין אחווה, אין הזדהות, אין תמיכה. ההורה הנרקסיסט דואג לו אחת שגם לאחר מותו הקרע ייוותר באמצעות צוואתו. דנית כתבה בספרה כמה דברים שאני רוצה להקריא, כי לדעתי הם מדויקים ומאוד חשובים. צוואה מבטאת יותר מכל את רגשותיו של הכותב. היא מנציחה את המת יותר מכל מה שיותיר אחריו. את האופן בו ייזכר במשפחתו ובסביבתו לשנים רבות. צוואה הוגנת, מושכלת ונקייה מהתחשבנויות יכולה אפילו להיות תיקון אמיתי. ירושה היא סוג של מורשת משפחתית
ולפיכך ירושה מרעילה מנחילה מורשת הרעלה במשפחה. הורה המנשל ילד מצוואתו הוא הורה מרעיל לדורות. היחידים שיכולים לתקן ולו במעט את נזקי העוול הם הילדים המועדפים. הם לא חייבים לכבד צוואה מרעילה כלשונה. ראית פעם ילד מועדף שלא כיבד צוואה מרעילה כלשונה? כן. באמת? כן. כי אחד הדברים שקיימים בחברה הישראלית זה ההיתממות שבשביל מה צריך לכתוב צוואה. וזאת היתממות. כי למשל, על פי ההלכה, whatever, הבנים יורשים ולא הבנות. ואפשר לתפוס את זה טרנד מאוד בקלות. אם בגלל מוות בגיל צעיר של הורה, ואם בגלל איזשהו צורך סמוי להנציח את העסק הזה, שלא תהיה חלוקה שוויונית. אני מכירה משפחות שבהן היורשים ישבו והחליטו שכדי שישמר קשר בין האחים והילדיהם בהמשך, הם יחלקו את הרכוש שנשאר מההורים בחלקים שווים. אני מכירה את זה עוד יותר לגבי הורים שמורשים עסק או משק במושבים רק לאחד מהילדים. ובכל המקומות שבהם הדור הצעיר יותר לא תיקן את העסק הזה ולא יצר איזושהי חלוקה מפצה, היחסים נותקו לדורות. ואין מה לעשות, זאת מציאות. זה ניתן לתיקון לא על ידי המצווה, אלא על ידי מי שירש, ובתוכו הוא יודע שהוא משתף פעולה עם הרעלה. רק משפט אחד. כשהכנתי את הכנס הזה וניסיתי להתעמק גם בעניין הזה של הירושה, גיליתי שלמשל בצרפת החוק לא מאפשר הורשה מלאה, נישול של הילדים באופן מלא, כיוון שבאופן אוטומטי חצי מרכושך שייך לילדים ולאשתך, הם הילדים, ואין לך עליו זכויות, זאת אומרת זה מורש אוטומטית, ולכן השליטה שלך היא רק בחצי מהממון. אני רוצה להגיד לך שזה יכול להיות ברמה שלא מתורגמת לערך הכספי, אלא לאמירה שעומדת מאחוריה. בוודאי. ומבחינה זאת יש כאן משהו ששוב, אפרופו הרעלה, יש כאן איזשהו ניקיון פנימי שאם הוא קיים, הוא קיים, ואם הוא לא קיים אי אפשר לזייף. אי אפשר לזייף ניקיון ביחסים. נכון, אז מה שאת אומרת כאן בעצם זה שברוב המקרים של הורות מרעילה, את תראי אפליות שנמשכות גם אחרי המוות. במפורש. אוקיי, תודה. כן. כן. ואז אני מכירה את זה, כי יש לנו חברים, חברי משק, אבל אפשר בין הילדים להגיע להסדרים. אם נורא רוצים, מוצאים דרך לפצות. נכון. זה נכון. לגמרי. תראי, גם לפי החוק את לא יכולה לערער בעצם על צוואה שנכתבה בדעה צלולה. זה, אבל שוב, כל מה שעולה פה, המצווה מצווה בצורה מרעילה. היורשים, זאת ההזדמנות האחרונה שלהם, בעצם לתקן ולהציל את היחסים שלהם עם אחיהם לדורות. נכון. אני רוצה משפט אחד עוד לומר. בטח. אפרופו דברים של גליה, אפרופו לזרוק, להקיא את התפוח, אפרופו לצעוק מראש ההר, זה אני. יש משהו בלקרוא לדבר בשמו, יש משהו בלהגיד אותו קודם כל לעצמך, ואחר כך כן, בקול רם. יש משהו בלצאת לא רק מהויטרינה, אלא מהארון ומדלת הבית,
שהוא תהליך מזכך. אני יכולה לומר את זה לגבי הספר, אני מניחה שזאת הרגשה שלך, גליה. אני רוצה לומר משפט אחד, בלי להיכנס לפולמוס. הספר של גליה מזכיר לי את סיפור על אהבה וחושך של אבא שלה. גם שם היה תהליך דומה, ואז בדור ההוא זה נתפס כראוי. ואני חושבת שהיכולת של אנשים, בעיקר שיש להם את היכולת הספרותית, לקחת את הנשימה העמוקה, שזה חתיכת נשימה עמוקה, ולומר, זה הסיפור שלי, זה תהליך כל כך חיוני וכל כך אמיץ וכל כך ראוי, אין לו שום קשר לנכון לא נכון, בשום צורה שהיא. ואני חושבת שלכן גם מבחינה ספרותית, מבחינה טיפולית, מבחינה אקדמית, מכל כיוון שלא מסתכלים, ברגע שאנחנו קוראים לדבר בשמו, משהו בנשמה ובסיפור האישי של כל אחד ואחד מסתדר ומתיישב במקום. ותודה שוב. אחרונה חביבה, אפרת. אפרת תדבר דווקא על, לא דווקא, אפרת תדבר על העניין של שיקום הנפגעות. היציאה מקשר עם בן זוג מתעלל, במיוחד אם הוא קשר ממושך, במיוחד אם יש ילדים, משימה קשה מאוד. אבל זאת לא משימה בלתי אפשרית. אפשר לפתוח פרק חדש, גם אם לא ניתן לפתוח, למחוק את העבר. יש פה פרידה שהיא שונה מפרידה מהורים הרעילים, הורים אנחנו לא בוחרים, והם אלה שגרמו לטראומת הילדות, שלה יש השלכות פיזיות ונפשיות שבאות לידי ביטוי לאורך כל החיים, גם בבחירת בן הזוג. אבל אולי דווקא במקום האחר של בן זוג, יש יותר תקווה לשיקום. אפרת רואה נשים רבות מאוד שמגיעות לטיפול, ואנחנו נשמח לשמוע על התהליך שהן עוברות מהרגע שהן מגיעות כנפגעות טראומה, ועד לרגע שאת הגדרת כלידה מחדש והחלמה. טוב, יש לכם איזה שנה? שנה, שנתיים. יש עוד הרצאת סיום. הם עוד רוצים לראות את הנתונים. נו. טוב, זה, קודם כל זה תהליך, כן? כמו שאנחנו מדברים, אוהבים להגיד בפסיכולוגיה, זה תהליך, ואני חושבת שהשאלה שאני הכי נשאלת זה, האם אפשר בכלל לצאת מזה? זאת אומרת, האם אני אוכל לחיות אי פעם שוב? וזה נכון שהורים לא בוחרים ובן זוג כן, אני שמה מרכאות, וכאילו יש את התחושה שאפשר להתנתק נורא בקלות מבן זוג ולהתקדם הלאה, אבל העניין זה כאן שהרבה פעמים זה לא נכון מכמה סיבות, גם כי בגלל שהקשר הוא התמכרותי, אז יש קושי לעזוב. גם אם מחליטים לעזוב, אז הרבה פעמים הצד השני לא מסכים איתך. ואז זה נמשך גם אחרי הפרידה, וגם בלי איזושהי עבודת עומק באמת של להבין מה קרה, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו שוב פעם במערכות יחסים כאלה. אז זה כאילו, יש פה משהו שהוא כמעט כמו קשר משפחתי, לפעמים בתחושה, בטח אם יש ילד, אז יש קשר משפחתי, אבל התחושה היא, הרבה פעמים, בטח כשיש ילדים, שאתה כלוא עם הבן אדם הזה עד עולם. גם אם אתה לא איתו באותו בית, ולצערי גם חלקים מזה נכונים. זאת אומרת, דיברו פה על חול, אז בחול, ברגע שיש, בארצות הברית לדוגמה, ברגע שהאדם מאובחן כ-NPD, Narcissistic Personality Disorder, אסור לו לראות את ילדיו בלי מרכז קשר. הידעתם? בארץ עוד רחוק היום, גם אפשר להבין למה. אז על תהליך ההחלמה אני אגיד כמה מילים. קודם כל, באמת להבין את המצב שממנו מתחילים את התהליך, שזה מצב של התרוששות, שזה מצב שהרבה פעמים מה שהכי שומעים זה מילים כמו אני לא מזהה את עצמי, החיים שלי הם לא אותו דבר. הרבה פעמים גם צריך לזכור שיש דברים קונקרטיים בחיים שמשתנים, כמו לחזור לבית ההורים, כמו לרדת ברמת החיים, להפוך לאם חד-הורית, להיות שוב רווקה, להיות שוב לבד. כל הדברים שברחתי מהם אל תוך הזוגיות הזאת, פתאום יש איזו חזרה אחורה, ואז הרבה פעמים אומרים, בסדר, אני מעדיפה לא להיות לבד.
אז בכלל הפרידה היא כאילו כל הזמן מודדים אותה, מה שווה לי? שווה לי להיות לבד, שווה לי להישאר, שווה לי... עם הפרידה בעצם מגלים את... תמיד יש לי את התמונה הזאת בראש, מכירים את התמונות האלה של ברלין אחרי מלחמת, אחרי הפצצות של מלחמת העולם השנייה, שרואים כאילו פעם הייתה שם עיר. אז אני מאוד אוהבת את התמונה הזאת, כי ככה זה לפעמים מרגיש. כאילו יש שם את כל חלקי האישיות של הבן אדם, והם פשוט עברו, כאילו עבר עליהם, באמת דרסה אותה מסעית, הלוך ושוב, הלוך ושוב. אז הדבר הזה זה קודם כל, הרבה מהתהליך החלמה זה בעצם תהליך שנקרא re-engineering, בעצם תהליך של להנדס מחדש את הסיפור. בעצם אתה צריך לחזור אחורה, והמון רגעים, בטח אצל בני זוג, גם עם הורות אגב, זה מאוד ככה, רגעים שהיו נראים יפים, בספר של גליה יש את המכתב המצמרר, את הברכה לבת המצווה שלה, הנה, זה היה לי ככה, לא יכולתי להשתחרר מזה, עד כדי שאמרתי, לא, זה לא יכול להיות שזה מה שהוא כתב על הבת מצווה, ואני יודעת שזה כן יכול להיות, אבל זה לא יכול להיות. זו דוגמה נהדרת לזיכרון שהוא אמור להיות טוב. הוא אמור להיות זיכרון של אהבה, של ברכה. זאת אומרת, הכותרת היא ברכה לבת המצווה. והדרך שבה זיכרונות טובים הם בעצם מורעלים, זה משהו שבתהליך החזרה אחורה לעבר, הרבה פעמים זה מה שעושים בתוך התהליך הטיפולי, זה בעצם ללכת, אצל בני זוג זה בכלל יכול להיות גם חתונה, זה יכול להיות רגעי התאהבות, נשיקה ראשונה, כל מיני רגעים שאנחנו נורא אוהבים לנצור, ופתאום מתבוננים בהם אחורה ומבינים שבעצם היה שם ניצול והתעללות. זה אחרת מאשר, ואני לא משווה, כאילו זה אסון וזה, כל דבר זה אסון, אבל מישהי שעברה אונס, עוד פעם, אני חוזרת לדוגמה הקיצונית הזאת, ואני לא ממיתה בערך זה בכלל, מאוד מאוד ברור היה מה קרה שם. מיד אחרי, היא יודעת מי היה, מה היה רע, מה היה טוב, זה היה אירוע נוראי, טראומטי, עלול לעשות דברים, אבל אחרי שאת בקשר שאמור היה להיות, אפרופו הדבר שמתחפש לאהבה, המילה גם דבר היא כל כך מדויקת, כי יש שם משהו גם שאנחנו לא מכירים אותו. זאת אומרת, אין לי שם אחר לתת לדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקרוא לזה פסיכופתיה, התעללות נרקסיסטית, ואנחנו זזים בין כל מיני שמות, אבל בסוף זה מין, מה זה הדבר הזה? זה מה שבא להגיד, ומתוך מה זה הדבר הזה, אני מאוד מתחברת לשם. אז הדבר הוא משהו שצריך בעצם לקלף אותו מקליפותיו הנוצצות, הרעילות, האדומות, הפתייניות, ולהבין את מה בעצם היה בפנים. אז זה תהליך שיכול להיות מאוד ארוך. עכשיו צריך לזכור שהקורבן מגיע עם מה שנקרא תסמונת סטוקהולם. אנשים טועים לחשוב שתסמונת סטוקהולם זה להתאהב בתוקפן. זה הפוך, בגלל שאתה היה בתסמונת סטוקהולם, אז אתה מתאהב בתוקפן. זאת אומרת, תסמונת סטוקהולם זה הזדהות עם התוקפן, כמו שפרנצי כתב בבלבול השפות לראשונה בגאונותו, אבל ההזדהות עם התוקפן זה לא רק להתאהב בו או רק לראות את הטוב שלו, זה בעצם להפנים את הקולות. ההפנמה של הקולות היא משהו שאיתו אנחנו הולכים ואנחנו אחרי זה כקורבנות חושבים שזה שלנו. זאת אומרת, ההבחנה בין מה הקולות של המטופל לבין מה הקולות, אפילו קולות של אשמה ובושה ושל הפחתת ערך, או אפילו אני לא אצא מזה אף פעם, אני אף פעם לא אצליח להיפרד ממנו, אף פעם לא יאהבו אותי ככה, איזה סתומה אני. בסדר? יש לי כותרת בהרצאה שלי על אחד השקפים, איזה סתומה אני. זה המשפט שאני שומעת אולי הכי הרבה בעבודה שלי, וזה הזדהות עם התוקפן. זאת אומרת, זה בעצם ללכת עם קולות שמרגישים שלי, הם שלי, הרי אני כבר לא יודע מה שלי ומה לא שלי, כי מתוך כל הסמטוחה, ומה שכן מורגש הכי הכי חזק, כשאנחנו מנסים להתבונן פנימה, ובעצם המטרה של הטיפול זה לחזור לקולות הפנימיים האותנטיים שלי, אני שומעת קודם כל את הקולות שלו. אז הרבה פעמים בהחלמה צריך לשאול, אני חושבת כל קורבן לעצמו, וגם כל מטפל את הקורבן ואת עצמו, האם מה שהמטופל מרגיש זה שלו, או שתלו בו את זה? זאת אומרת, האם תמיד חשבת על עצמך שאת שמנה ואף אחד לא ירצה אותך, או שזה משהו מהמערכת יחסים הזאת? האם תמיד הרגשת שמה על כך וכך? ממתי הרגשת שמה? על מה? זה דברים שהוא גרם לך לעשות, זה דברים שעשית מתוך ההתעלות, זאת אומרת, לעשות איזושהי הפרדה
אני לא אומרת שאין לפעמים בושה ואשמה שהיא אינרנטית והיא אותנטית, אבל יש המון עבודה של ניקוי. עכשיו, יש פה מלא שכבות. יש פה את השכבה של מה שקרה, הדבר, כפי שהוא קרה. ויש פה את מה שרצו שנחשוב, ויש פה את מה שרצו שנרגיש, ואיך שרצו שנתנהג, ויש את מה שאני רציתי להתנהג, ואת מה שכן שמתי לב, אבל שהשטיחו לי ותשתשו לי. יש פה דגלים אדומים שכן ראיתי והורידו לי. אז בכל הדבר הזה יש כל כך הרבה קולות ורעש, ואז את הנשמות הטובות שבכלל מורידות לך ואומרות לך איך נשארת שם ואיך היית שם, ומשפחה שלא מבינה, ואז אנשי מקצוע, בירוקרטיה שעושים ריטרומטיזציה, עורכי דין שלא מבינים, עוסים שלא מבינים, קרימינולוגים שלא מבינים, בתי משפט שלא מבינים, חוק שאין אין, אין שום, אפילו חוק נגד כתות אין, עזבו, לא נתקדם הלאה, בואו נתחיל מהכתות. אז האזורים האלה זה בעצם אתה נעמד כנפגע באיזה מין ריק של הבנה. אף אחד לא מבין מה עברת. בגלל זה אני כל כך שמחה על הכנס היום. כי פתאום יש איזה מקום של פה מבינים אתכם, כאילו פה כולנו מבינים. ולכן הקול של להוציא את הספר או את הקול הזה או לעמוד על ראש ההר ולצעוק, יש שם משהו שהוא כל כך הרבה יותר מרק מה זה עושה למי שיקרא את זה והשליחות שיש בזה. זה משהו תרפויטי. זה לבוא ולהגיד, זה הסיפור. זה מה שהיה. עכשיו אפשר להידיין, אפשר להגיד, אפשר להגיד זה ככה, זה בגלל שהיה לו ילדות כזאת, זה בגלל שהיה ילדות כזאת, זה בגלל הקיבוץ, זה בגלל... כן, אפשר להידיין למה ומה הביא והכל. אבל שיהיה את הסיפור. והרבה פעמים בכלל בפוסט טראומה, בטיפול בפוסט טראומה מכל סוג, גם של אסונות אחרים, סיפור הסיפור הוא הדבר. זאת אומרת, בכלל למצוא מה הסיפור. והרבה פעמים, בגלל שהכל כל כך מטושטש, אין סיפור. אין סיפור, הן מגיעות ואין סיפור. יש, הוא אמר לי ככה, אבל חשבתי ככה, ואז היה ככה. בכלל בלגן, עבר, הווה, עתיד, מה יהיה, איך אני, מה אומרים לי, מה הוא עשה לי. בלגן. אז חלק מלמצוא את הנרטיב האמיתי, האותנטי, על כל קולותיו, זה לדעתי התהליך, וזה תהליך לעתים ארוך, לצערי, ואני חושבת שאנחנו ממש בפתחו, אני ממש מרגישה בפתחה של איזושהי מהפכה, ולו רק שמותר לאדם לכתוב מה שקרה לו, גם אם הפוגע שלו הוא אדם מאוד מאוד מוערך ומפורסם. אני חושבת שבזה, זאת אומרת, זה לשבור את הגנת הסלביות הנוצצת, את זה שאם יש אדם שהוא מוערך, אז אנחנו לא נוגעים בו, והוא נהיה כמו איזה פרה קדושה. לא, אין פרות קדושות, וגם חשוב לסגור שאנשים שאנחנו מאוד מעריכים יכולים לפגוע. וגם אנחנו כאנשים טובים עלולים לפגוע. ומותר לדבר על זה, זאת אומרת. אז אני לא יודעת אם זה בכלל נגע בתהליך, כי זה תהליך כל כך אמורפי וארוך. אז רק אם יש איזו שאלה או יש שאלות. אני מוסיפה לך כותבת משנה, איזה סתומה אני. כן. אין לי כוח. אין לי כוח. אין לי כוח, כשמישהו אומר לי אין לי כוח, זה למישהו לא היה כוח משנה. יפה. שמעתם מה היא אמרה? היא אמרה שהיא מוסיפה על איזה סתומה שלי, אין לי כוח. ושהיא יודעת ש... כל הכוח התנקז לאן שהוא. יש שאלות? כן, יש מישהי שרוצה לשאול שם פה? את ואז שם? כן. גירושים. כשאת מבינה שאת נמצאת במערכת יחסים עם בן אדם נרקסיסט, ואת עוזבת ויש לכם ילדים משותפים, את נתקלת בבתי משפט שלא מבינים בכלל את גודל הצרה, והם בעצם הבן אדם הזה הופך להיות ההורה המרעיל שממשיך את העברה הבין-דורית הזאת. עכשיו שאלה שלי היא שתי שאלות. א', כשיש שירות משותפת, ובדרך כלל זה מה שקורה, כי נרקסיסט מבקש שירות משותפת, כדרך להמשיך לפגוע ולשלוט בך, ואז זה גם יכול להגיע למקומות הרבה יותר גרועים כמובן. ואז השאלה שלי, א', איך עוזרים לילדים להבין שיש מישהו שהוא מאוד מרעיל, בלי שאת כמובן, שאת מראה את הצד שלך,
אבל איך את יוצרת את האיזון הזה? כי הם שומעים באמת שתי שפות בבית. יש את שפת האם המדוברת שהיא השפה המניפולטיבית, הגזלייטינג, המסיתה, המפרידה, ויש את השפה כביכול של האהבה ללא תנאי. ו... את מדברת על זה שיש הורה אחד שהוא... שיש מישהו שמבין שהוא נפגע, קורבן לנרקיסיסט, למערכת יחסים פוגענית, מערכת יחסים אלימה של האלימות השקופה, והוא מחליט ועושה מעשה ועוזב את הבית, ויש ילדים. עכשיו צריך כאילו לפרק את ההורות המרעילה שיש, כי היא ממשיכה. איך מקטינים את הפגיעה בילדים במצב שהורות משותפת שאחד ההורים הוא נרקיסיסט? כן, שאחד ההורים הוא נרקיסיסט. ברגע שיש כבר את ההבנה, מנגנון ההנחשה... נתחיל מזה שיש כאן בעיה. הבעיה היא שבסוף הנפגע או הנפגעת נשארים לבד עם ילדים, כשיש להם עוד הורה שהם צריכים לחלוק איתו את ההורות, כשהם לא מאמינים בהורות שלו, כשיש פה מישהו שהוא אולי אפילו מסוכן לילדים, בטח אנחנו לא היינו רוצים, אם היינו יכולים לבחור, שהילד ילך להורה הזה, אבל הוא צריך ללכת להורה הזה, ואפשר להתווכח על כל הסיבות שמביאות לזה. עד שלא יהיה תיקונים כראוי בחוק ובהתנהלות של משרד הרווחה, ובתי המשפט, הדבר היחיד שיש לי להגיד, ואני חוזרת על זה תמיד, זה שמה שחשוב זה מה שהילד, זה הכל האחר שיש לילד. זה קצת כמו העד המואר. זאת אומרת, את כאימא, מה שאת יכולה לעשות זה להיות אחרת מהמתעלל. זה להיות אופציה אחרת לילד, זה להיות דמות אידיאלית לילד, דמות מוסרית לילד, זה שהילד ידע תמיד שיש לו את היכולת לבחור, כאילו מבפנים, בין הקולות, בקול הנכון. ברגע שאת תתני לו את האופציה הנכונה, הטובה, המוסרית, החומלת, האימהית, אז זה בעצם הדבר שהכי הכי יכול להילחם בקולות האחרים. זה שזה ההורה של הילד, מה נעשה? מה נעשה? נראה לי רק שאנחנו, אפרת, אנחנו בקוצר יריעה, בבקשה. מטורף. אני מבינה, אני מבינה. ואני רוצה לסכם את הדברים. לא מקשיבים לך, אורלי. אני אחזיר לכם את השקף עם המיילים. אפשר יהיה לשלוח הכל. אנחנו באיחור מטורף, ואני רוצה לסכם ברשותכם ולהראות לכם קצת ממצאים. היא תישאר כאן, אפרת, עוד קצת, אני מבטיחה. מבטיחה להבטיח בשמך? קצת. קצת. יש לי צריך להוציא אותו מהגן, מה אני אעשה? אז אם אתם רוצים לראות את הנתונים גם, אתם תצטרכו לראות אותם או להתהפך או לרדת, איך שנוח לכם. אז ככה, לפני שאני מסכמת את הכנס, אני רוצה להודות שוב לדנית ואפרת על הרצאה מרתקת. לנועה וגליה על שיח מרתק. לארז וליזי שהשאירו אותנו בידיעותיהם במסגרת הפאנל. זה היה מעניין ותודה. מטרתו של יום העיון הזה הייתה לפתוח צוהר לתופעה פחות מדוברת של התעוללויות שקטות. הכמות העצומה של התגובות לכתבה שפורסמה בהארץ, הורות נרקיסיסטית על ידי נועה לימונה, לימדו אותנו כבר לפני חודשים על היקף התופעה ועל הצורך להעלותה למודעות. רבים מהמגיבים כתבו כי זיהו בכתבה את בית ילדותם, וכי הפרסום נתן להם מקום, תוקף וקול שכל כך חסרים להם. חשדנו ביחס להיקף התופעה אומת בסקר שערכנו. התופעה אולי לא מדוברת, אבל שכיחותה גבוהה למדי. ואנחנו נראה. מתוך הנשאלים שדיווחו על הורות מרעילה בילדות ובבגרות, שיעור הנשאלים שדיווחו על אפליה בין אחים על ידי ההורים היו 79%, מהם 13% בילדות ו-66% בילדות ובבגרות גם יחד. וזאת בהשוואה ל-28%, 7% מהם בילדות ו-21% בילדות ובבגרות, מתוך נשאלים שלא דיווחו על הורות מרעילה. ורק מילה אחת על אפליה, אם למישהו יש ספק עד כמה היא מזיקה,
מתוך אלה שטענו לאפליה בין אחים על ידי הורים, בכלל, לאו דווקא מרעילים, שיעור הנתקים בין אחים היה 21%, בהשוואה לשיעור נתקים כללי באוכלוסייה של 6% בקרב מי שלא דיווחו על אפליה. מתוך הנשאלים שדיווחו על הורות מרעילה, שיעור הנתקים בינם לבין אחיהם היה 33%. ושיעור הנתקים בינם לבין הוריהם היה 47%. כאשר 47% התפלגו כך ש-26% דיווחו על נתק מלא ו-21% דיווחו על תקופות של נתק לאורך החיים. שיעור המקרים מתוך אלה שהיה בהם נתק בין ההורים, שהיה בהם נתק גם בין האחים, היה 32%. שליש. השיעורים המקבילים בקרב מי שלא דיווחו על הורות מרעילה היו 8% לנתק בין אחים, 15% לנתק עם הורים, כאשר רק 2% מתוך זה דיווחו על נתק מלא, ו-13% על תקופות של נתקים, ו-6% על נתקים בין הורים ואחים. ואני רק מזכירה שהחלוקה שלנו להורות מרעילה ולהורות לא מרעילה היא מאוד שמרנית, ואני לא בטוחה שהאוכלוסייה שהוגדרה כהורות לא מרעילה היא באמת כל כך נקייה מהרעלה. עוד דברים שראינו. שיעור הגירושים אצל ילדים להורים מרעילים. ראינו שיעור של 23% בהשוואה ל-7% אצל ילדים שגדלו במשפחות שלא נחשבו משפחות מרעילות. תוצאים נוספים. הורי מרעיל, הרעלה בילדות והכנסה. אנחנו יכולים לראות ששיעורי ההכנסה הגבוהה והגבוהה מאוד, מעל הממוצע והרבה מעל הממוצע, אם אנחנו ניקח בכל זאת את זה כאיזשהו פרוקסי להצלחה, הם הרבה יותר גבוהים בהורים שבהם לא הייתה התעללות, הורות מרעילה. ואם נסתכל על רמת ההשכלה, רמת ההשכלה גבוהה בארץ היא באמת מהגבוהות בעולם. אני ראיתי איזה סקר שאנחנו מספר 2 מתוך 10 המדינות המשכילות ביותר, כי באמת יש פה הרבה אנשים שלומדים לתארים והרבה מוסדות, ועדיין 50% מאלה שהשיבו על הסקר דיווחו על השכלה אקדמית בקרב אלה שלא היו ילדים להורים מרעילים, בהשוואה ל-33% בקרב אלה שחלבו הרעלה במשפחה. הגברת המודעות לתופעה תאפשר לאנשים רבים יותר לצאת מהארון. אני חושבת שהשתמשנו בביטוי הזה המון וממש לא תאמנו אותו בינינו, ולקבל תמיכה. הידיעה שאני לא לבד ויש אנשים שחוו זאת מחזקת, מעודדת ומאפשרת לא להדחיק ולוותר רגשות בגלוי. הממצאים שלנו אכן מעידים כי הילדים האלה אינם לבד. ילד מורעל חי בביתו ללא דיאלוג אמיתי, בהזנחה ובבדידות, ובפועל הוא חווה יתמות למרות שהוריו בחיים. היטיב לתאר זאת יהודה אטלס בשירו אמא מרעילה, ממנו אקריא קטע. ילד הוא כמו ספוג שתמיד קולט, כל מה שההורה האחראי פולט, ובן לכזו אמא זועפת, סמכותית וזועפת, מאמץ לעצמו תמונת ראי מסולפת. אין פלא איפה שכבר בשחר הילדות הפנמתי היטב שנולדתי בטעות, שאין לי עתיד ואני בתחתית הסולם, ועל כן ברור מיותר בעולם. שיח פתוח וקבלה של הסביבה תוך הבנת המצוקה של הנפגעים יסייע להם להבין כי הם אינם אשמים. הדבר עשוי לתרום להבאת רבים יותר לטיפול ולריפוי באמצעותו. רבים מהנפגעים אינם מקבלים טיפול, או שמקבלים טיפול שאינו מתאים ונותרים בכאב ובבדידות שעוצבו בילדות על ידי היחסים במשפחה. עמליה רוזנבלום, פסיכולוגית ועיתונאית, פרסמה במרץ השנה כתבה
בעיתון הארץ, גם זאת בעקבות פרסום ספרה של גליה עוז. הנושא בהחלט עלה לכותרות ויש צורך להמשיך ולהציפו, ובה היא דנה ביחס של בני המשפחה האחרים לנפגע. וכך היא כותבת, משפחה שמוכנה להקשיב לסבל, לשאת אותו, לתת לו הכרה, לנסות להביא לריפוי, יכולה להפוך כאב למנוע של צמיחה. משפחה המתכחשת לסבל, על ידי ניסיון לזהות את המקולקל ולתקן אותו, על ידי ייאוש או אדישות, בדרך כלל מביאה להגברת הסבל אצל הנפגע, ובהתאמה אצל כל בני המשפחה. מהתבוננות במספר לא מבוטל של משפחות מרעילות, ניכר כי ברבות מהם ההרס והחורבן שזרה ההורה המרעיל לא הותירו בני משפחה גרעינית שמסוגלים ויכולים לראות את הנפגע. ולכן, בפרפרזה על מה שכתבה עמליה רוזנבלום, ניתן לומר כי בני המשפחה המורחבת והחברה, אם יקשיבו לסבל, יבינו שלא כל מה שמקולקל ניתן לתיקון, יהיו מסוגלים לשאת את הסבל ולתת לו הכרה, יכולים להיות בעלי תפקיד מפתח בדרך להחלמה. טיפול נכון בנפגעים לא רק שישפר את איכות חייהם ותפקודם בתא המשפחתי, וכפי ששמענו גם במעגלים אחרים ובמקומות העבודה, הוא עשוי לקטוע את העברה הבינדורית ולהפסיק את שרשרת הרעל. הנושא השני בו עסקנו היום היה אלימות פסיכולוגית נפשית בין בני זוג. אלימות נפשית זו מלווה במקרים רבים באלימות כלכלית. גם בנושא זה, כדי להבין את מצוקת הנפגעות, עלינו להשתחרר מכמה אמונות. אנו מאמינים בדרך כלל, ובדרך כלל זה גם נכון, שמה שאנו מקבלים הוא ביחס ישיר למה שאנו נותנים, שיחס הוא דו צדדי, שמערכת זוגית היא בעלת תועלות לשני הצדדים, ואם הנפגעת בוחרת להישאר, הרי היא מפיקה תועלת שהיא לא מוכנה לוותר עליה. אלא שכל האלה הם הנחות שגויות שעושות עוול לקורבן האלימות הפסיכולוגית במערכת הזוגית הלא נורמטיבית. אף אחד לא בוחר להיות קורבן הנתון לאלימות פסיכולוגית, אף אחת לא בוחרת להיות חלק ממערכת יחסים כזו מרצונה. מערכת יחסים כזו לא מעידה על שיתוף פעולה, אלא על דימוי עצמי נמוך, תחושה של חוסר ערך, הפנמה של דמות המתעלל ואמונה שאני באמת לא שווה ושהיחס הנורא מגיע לי. הנפגעת עצמה במערכות היחסים האלה לא מכבדת את רגשותיה וצרכיה. האשמת הנפגעות במקרים של אלימות פסיכולוגית כמוה כהאשמה של נפגעות האונס. במאמרה של דוקטור רות שילדו, פסיכולוגית קלינית בהכשרתה, על אלימות נפשית וכלכלית, היא כותבת כך: לעתים קורבנות האלימות הרגשית חשים כי קשה להם לשאת אותה יותר מאשר אלימות פיזית, בדיוק כפי שחיילים הסובלים מפוסט טראומה מביעים צער על כך שנפגעו בנפש ולא איבדו יד או רגל. הפגיעה הפיזית היא גלויה, בעוד שפגיעה נפשית היא סמויה מהעין. בפעמים רבות התנהגויות המתעלל יראו על פני השטח כאכפתיות ודאגה לגיטימית, כך שאפילו מטפלים התקרשו לפרשן נכונה. מחקרים מצאו שאלימות רגשית מנבט תגובת דחק פוסט-טראומטית טוב יותר מאלימות פיזית. התעללות נפשית אינה מוכרת בחוק בישראל, ולכן היא אינה מוגדרת כעבירה פלילית בפני עצמה. להחריג מקרי קיצון של אלימות נפשית מתמשכת בקטין או בחסר ישע, שם ניתן להוציא צו הגנה. אחיות ואין הגדרה להתעללות נפשית, והיא אינה מוכרת כעבירה פלילית, אזי בפועל היא תלויה בפסיקות של בית המשפט. המונח אלימות כלכלית אפילו אינו נזכר בחוק בישראל, למרות שזהו ביטוי מהותי להתעללות נפשית. עלינו לדאוג לקידום חקיקה בנושא,
אך זאת צריכה להיעשות בד ובד עם העלאת מודעות הציבור וקהילת המטפלים. חקיקה בלבד ללא העלאת המודעות וחינוך לא תועיל, וזו בשל הקושי באבחון ובאכיפה. אולם עצם ההגדרה של התנהגות כפלילית, כלא מוסרית, היא כשלעצמה בעלת ערך. היא קובעת באופן ברור כי אין לגיטימציה להתנהגות הזו בעיני החברה ובפני מערכת החוק, ויוצרת מאזן נעימה. אלימות פסיכולוגית הוקרה בשנים האחרונות כעבירה פלילית במספר מדינות, בהן צרפת, ספרד, בריטניה, והעונש בגינה נע בין 3 ל-5 שנות מאסר. ולסיום, אני מקווה כי על ידי הפצת המסרים שהעברנו ביום העיון הזה, נתרום ולו מעט להעלאת המודעות לנושא. הלוואי ושינוי תודעתי זה יביא אנשים רבים יותר לפתוח את סגור ליבם ולהבין כי לא בהם האשמה. הלוואי ויגרום לבני משפחה וחברים רבים יותר להיות אמפתיים ולתת התמיכה הראויה לקרוביהם שנפגעו. ברור לי ששינוי תודעתי הוא מורכב ומאתגר, בטח בחברה שמרנית כמו החברה בישראל. אך הוא אפשרי, והוא כבר התחולל במספר תחומים שהיה נראה שהסיכוי לחולל בהם שינוי הוא אפסי. בנחישות ובהתמדה זה יקרה. אני מודה לכולכם שהגעתם ליום העיון הזה, ואני מקווה שנתראה בימי עיון נוספים. תודה.